חברי מועדון פטל וחברים? ברור. אז כשתצברו 10 לילות, הלילה ה-11, עלינו. עליו עלינו. מועדון פטל וחברים חוגג יום הולדת 13, ואתם נהנים מהנחות בלעדיות. I love הנחה! ועכשיו, הצטרפו למועדון ב-150 שקלים בלבד לשנתיים, ותיהנו מלילה שני ב-50% הנחה בהזמנת חופשה. פטל וחברים, המועדון של מלונות פטל. Join the club! I mean, מועדון. Yeah. תחליף את הזה. תעשה. Who are you talking to?